טוב, מעכשיו אנחנו מצולמים, אז איך אומרים, תתנהגו בהתאם. יופי, יופי, אנחנו נחכה עוד כמה דקות, כי עדיין חסרים הרבה. הנה יפעת, משתלת, יניב, ויקטור, למה נעלמת? אולי. האמת היא, אני חשבתי שאנחנו נתחיל בזה שכל אחד יציג את עצמו עם שתי דקות, אבל אם אנחנו 20, אז הלך השיעור רק על ההתחלה. אז אני אשמח אם מי שירצה יציג את עצמו אליי, לפחות שאני אדע שם, מאיפה הוא בא, מה המקצוע שלו, למה זה מעניין אותו. אני אשמח מאוד אם תכתבו לי בפרטי, לא צריך את כל הקבוצה, כל אחד ככה כמה שורות, שתיים שלוש שורות, שיספר קצת על עצמו, שאני אדע עם מי יש לי הכבוד. אוקיי, אהלן יניב, מה שלומך? אהלן, מה קורה? ברוך השם. איך העיראקית שלך? ככה, זו האמת? אני מבין, אבל אני פחות מדבר. אוקיי. ויקטור, נראה לי שאתה יודע לא רע בכלל, נכון? מהקד? שומע טוב. שומע טוב. אני גם שומע סינית טוב. אוקיי. בואו אנחנו נחכה עוד שתי דקות, ניתן למאחרים להצטרף. אני חשבתי שויקטור מדבר עיראקית שוטף. גם אני שלום ויקטור. שלום יסמין. אתם מכירים? אנחנו מכירים, והייתי בטוחה שהוא בטח מדבר שוטף. לא, תראי, אני אגיד לך מה, יש כאן כמה אנשים שהם יודעים לא רע, אבל באים כדי לשמוע את העיראקי, לשמוע סיפורים, ובכל זאת אני מאמין שגם אלה שיודעים יצאו עם עוד ידע שלא היה להם. אני בטוחה, אני פשוט מבינה הכל, הולכת אפילו להצגות בעיראקית, אבל לא מצליחה לדבר בכלל. אני שומעת את המילה בראש ולא יכולה להוציא אותה החוצה. יש הרבה, את בחברה טובה. אבל תשמעי, זה לא פשוט באמת שאדם, תראי, זה לא עניין שאין לך את הידע, את צריכה את התעוזה. נכון. עכשיו, אני בזמנו באמת עברתי הרבה קורסים, ואחר כך גם כן אנשים אומרים לי, אין לי מי לדבר. אז התחלתי לעשות אסיפות מעין מסיבות אצלי בבית, קראתי להם סואלף. וכל מי שבא לסואלף, הוא צריך לדבר עיראקית כל הזמן. ובאמת עשיתי הרבה כאלה, היה מאוד מאוד כיף, הבאתי גם מוזיקאים וזמרים, היה מאוד נחמד. זה בזמנים מהם, אתם זוכרים, היו זמנים לפני הקורונה? אפשר לחזור. אני מציעה עכשיו שתעשה עיראקי ידה. אינשאללה, אינשאללה, רק שאלה בעיות. לא, אני אחזור, יש לי שיחה פשוט, אז... טוב, אני ברשותכם, עדיין חסר כמה אנשים, אבל בוא נגיד, נתנו את השתי דקות האלה שאנשים שמאחרים קצת, אני מקווה שאין בעיות טכניות וכולם מצליחים להיכנס. טוב, אז מתחילים. אוקיי, אז קודם כל, אני רוצה לספר לכם משהו. אני קודם כל, אני ברשותכם, אני משתיק את כולכם. למה? לא בגלל שאתם תעשו לי הרבה רעש, אבל יש טלפון, הכלב נובע, משהו כזה. אבל לכל אחד שרוצה להגיד לי משהו, אין לי שום בעיה, שירים את היד או שיפתח את המיקרופון וידבר ישירו. אוקיי? אני עכשיו השתקתי את כולכם. רגע, למה זה לא עובד? מיוט אוף. לא יודע, יש לי כפתור שאני יכול להשתיק את כולם, אבל זה לא עובד משום מה. אז אוקיי, עכשיו כולכם, השתקתי את כולכם,
מי ש, כמו שאמרתי, מי שרוצה להגיד משהו, הוא יכול לפתוח את המיקרופון מהצד שלו, זאת לא הרצאה, זאת שיחה, אז תרגישו חופשיים גם לשאול שאלות, בסדר? אוקיי, קודם כל, משהו על, על השפה הערבית, אוקיי? ש, שבאים אליי ואומרים לי, בוא, אני רוצה ללמוד ערבית, התשובה שלי היא, על איזה ערבית אתה מדבר? יש, יש ערבית אחת שהיא ערבית אוניברסלית, זה, זאת הערבית שלומדים אותה בבית ספר, גם בישראל, גם בכל ארצות ערב, גם בארצות האסלאם. למה? כי בארצות האסלאם צריכים להתפלל, القرآن לקראו אותו בערבית, אז גם בארצות האסלאם, המוסלמים שמה, גם לומדים ערבית ספרותית, נקרא לזה ערבית, ערבית פסיח, מה שנקרא בערבית. עכשיו, זאת הערבית היחידה שהיא ערבית כתובה. בוא נגיד, 99% של כל, כל הספרים או עיתונים או משהו כזה, כתוב רק בערבית ספרותית, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא שומעים אותה כל כך הרבה, שומעים אותה בעיקר בחדשות, שומעים חדשות בטלוויזיה, ברדיו, אז זה בערבית ספרותית. לפעמים נגיד יש מנהיגים שנואמים בערבית ספרותית, ופה ושם נגיד מי שרואה אל-ג'זירה או אל-ערבייה, את הערוצים של, של הערבים, אז לפעמים יש נגיד רעיון, אז מראיין שואל בערבית ספרותית וכך הלאה. מלבד הערבית הספרותית הזאת יש ערבית מדוברת. עכשיו, ערבית מדוברת זה לא משהו אחד. כל ארץ יש לה את הערבית המדוברת שלה, פחות או יותר. למשל בעיראק, וזה מה שאותנו מעניין, יש ערבית מדוברת של היהודים, שאנחנו מתעסקים עם זה, ויש ערבית של המוסלמים, שהיא שונה, היא נשמעת שונה, הדגשים הם שונים. הערבית של היהודים, העיראקית מה שנקרא, היא בנויה בערך נגיד 80% ערבית, שהוגים אותה בצורה שונה, גם מהספרותית וגם הערבית המדוברת של המוסלמים, והיתר זה מילים בעברית, מילים בטורקית, פרסית, ארמית ועוד כל מיני בליל של שפות, גם אנגלית. אוקיי? אם אנחנו באים למצרים, יש ערבית מדוברת מצרית, שרובנו כששומעים את המוזיקה, את השירה, נגיד של אום כלתום, עבד אל-והאב, הם מדברים, שרים בערבית מצרית מדוברת. הערבית בישראל יש ערבית פלסטינית, שהיא גם שונה מהמצרית ושונה גם מהעיראקית. אולי הערבית הכי מוזרה, או יותר קשה, זה ערבית, ערבית המרוקאית. שם באמת יש בליל של שפות וגם הדגשים הם שונים בחלוטין. אז ערבית מדוברת, יש המון המון סוגים של ערבית מדוברת. שאלה, הרבה שואלים, רגע, אם אני יודע ערבית מדוברת עיראקית ואני נוסע למצרים, הם יבינו אותי? כנראה שכן, כי בכל זאת זה מבוסס על ערבית, גם זה לא נשמע אותו דבר, הערבים יכולים לדבר זה עם זה בקושי, אבל אם יש בעיה אז תמיד חוזרים לערבית הספרותית שכולם מבינים. אני הייתי במרוקו לפני שנתיים שלוש, ושם דיברו איתי בערבית מרוקאית שהיא מאוד קשה, אז אמרתי לזה שדיבר איתי, אני מבקש ממך, אל תדבר מגרבי, אל תדבר מרוקאי, דבר איתי ערבית, והוא הבין מיד והתחיל לדבר איתי בערבית ספרותית. אוקיי, אז הערבית שאנחנו, אותנו היא מעניינת, זו ערבית העיראקית, השפה הזאת היא בת יותר מ-1,000 שנים, אגב, היהודים רק לידיעתכם, אתם יודעים אולי, היהודים היו בעיראק, במשך 2,600 שנים, 2,600 שנים היהודים היו בעיראק, ומזמן המלך הבבלי נבוכדנצר שבא והחריב את בית המקדש ולקח יהודים כעבדים לבבל, האימפריה הבבלית,
ושם חלקם נשאר וחלקם חזר לירושלים יותר מאוחר, לא רוצה להיכנס יותר מדי להיסטוריה, אבל בזמן שיהודים הגיעו לעיראק בפעם הראשונה, ערבים לא היו שם. הערבים נכנסו לעיראק רק לפני בערך 1500 שנים. מוחמד היה בכלל לפני בערך 1500 שנה, ורק אחרי מוחמד התחילו לכבוש מדינות ושטחים נוספים שביניהם עיראק. עכשיו היהודים, עד שבאו הערבים, הם דיברו אקדית, שזה סוג מסוים של שפה ארמית, שפות שהן הן לא אולי קצת עברית, אבל לא ערבית. התחילו לדבר ערבית רק אחרי שהערבים באו, ולאט לאט הערבית נטמעה בשפת היום יום שלי. אוקיי, עכשיו יש דמיון גדול מאוד בין הערבית לעברית שאתם מכירים. אלה שתי שפות שמיות, ואתם יודעים שבעברית יש לנו 24 אותיות, לעומת זאת בערבית יש לנו 28 אותיות. אז אנחנו נתחיל מזה שיש בערבית יותר אותיות. אוקיי? עכשיו יש הרבה אותיות בעברית שבמקור שלהם, שעם הזמן הם נשחקו וכבר לא הוגים אותם יותר. למשל האות א, האות אוף, האות א היא נמצאת בעברית ונמצאת גם בערבית, אבל אנחנו כבר הפסקנו להגיד א, ואנחנו אומרים כ, אוקיי? כמו בקוף, אז יש קוף ויש כף, ששניהם נשמעים אותו דבר. יש לנו בעברית א, ת, שאנחנו גם שחקנו את זה עם הזמן והופכה להיות ת, אז יש ת ויש ת. כאילו יש לנו צלילים זהים לשתי אותיות שהן שונות במקור, אבל עם הזמן, למשל אני, שאני אומר בוקר טוב, אוקיי? אז מה אני אומר? קודם כל את הקוף של הבוקר, אני כבר הגיתי את זה כמו כף, במקום להגיד בוער, כמו שהיה צריך להיות במקור, כי יש לנו קוף, אוקיי? אז אני אומר בוקר. עכשיו, הקף הזאת היא עדיין חיה בשפה הערבית, והיא חיה גם בעיראקי. אז אותו דבר שאני אומר בוקר, יש הרבה שהוגים את זה בוקר, במקום להגיד רע, אומרים רע, אוקיי? אבל במקור זה רע. עכשיו בערבית יש לנו גם רע, ויש לנו גם רע, שניהם. אוקיי, שאני אומר טוב, במקום להגיד טוב, טוב, אז את הטט הפכה להיות טוב, אוקיי? ואני כשהגעתי לארץ, אני אספר לכם קצת על עצמי, אז אני כשהתחלתי ללמוד עברית, שאמרו לי תכתוב טוב, אני כתבתי את זה עם טוב, כי ככה זה נשמע לי, זה לא טוב. עכשיו את הו בכלל, טוב, זה כאילו האות וי באנגלית, זאת אות שלא קיימת בכלל. אין לנו אות בעברית שהיא וי, אבל אנחנו אימצנו אותה, ובמקום להגיד בה, אנחנו אומרים וה. במקום להגיד וואו, אנחנו גם כן אומרים וה. כלומר, העברית המדוברת שלנו עשתה שמות למעשה בשפה המקורית, העברית המקורית, ואנחנו גם שינינו את החלק מהאותיות והמצאנו אותיות כמו וי וכמו צה. צה זה בכלל, זה אות בגרמנית, שאני למדתי קצת גרמנית, זה נקרא אס צה. אין לנו צה בעברית, יש לנו צה, צה, אנחנו צריכים להגיד, כאילו להגות את זה צהריים, לא צהריים, אוקיי? עכשיו למה אני מספר לכם כל זה? כי כל מה שאנחנו שחקנו בעברית המדוברת עדיין חי בשפה העיראקית היהודית, אוקיי? אנחנו ממשיכים להגיד קא, דקלה, או טיירה, ובווה, וכל מיני דברים כאלה שנשמעים להרבה שזה כאילו משהו מצחיק, אבל שמיעו, זה המקור. זאת העברית, הערבית המקורית, זאת העברית המקורית. שעם הקא, עם הטא, עם החא כמובן, עם העין, הכל ממשיך לחיות
בערבית העיראק. עכשיו אני מניח שלהרבה מכם יהיה קשה, לא רגילים להגיד ח, ולא להגיד פע, אפילו יש אגב איזושהי אות שהיא מאוד יוצאת דופן, היא נמצאת אך ורק בשפה הערבית, והאות ו, זה לא דע, לא זע, ו, כמו אני אומר, ווה, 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 רק בערבית יש את הצליל הזה, ואגב, קוראים לערבית לוגת הווד, שפת הווד, כי היא השפה היחידה שהווד הזאת היא קיימת, ומי שלא רגיל, קשה מאוד ללמד אותה להגיד ווה, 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 זה נשמע מאוד מאוד לא פשוט. אוקיי, עכשיו אני ככה, חלק מהאותיות שאנחנו משתמשים בהן בעיראקית, הן קיימות בעברית, ואין לנו בעיה איתה. עכשיו, אם אני שלחתי לכם את הקובץ הראשון של כללי התעתיק העברי. מה זה תעתיק? אנחנו למעשה רוצים לכתוב ערבית, אבל ללמוד ערבית זה דבר שתשאלו את תמי, זה לוקח שנה, אוקיי? זה לא פשוט ללמוד ערבית. עכשיו, אם אני רוצה שתדעו עיראקית, וקודם כל אתם משך שנה תלמדו ערבית, זה לא פשוט. אז אנחנו עושים קיצור דרך, מה אנחנו עושים? לוקחים אותיות בעברית, ואז אתה כותב את המילה הערבית בעברית, ואז אתה קורא את העברית ויוצא לך ערבית. זה נקרא תעתיק עברי של הערבית, אוקיי? אני אגב במקרה מעביר איפה יפעת, היא מוסתרת, בכל אופן יפעת היא חברה בחוג נוסף שאני נותן לדוברי אנגלית בארצות הברית, קורס באמת די גדול, ושם אני עושה תעתיק אנגלי של הערבית, שזה משהו, כאילו אני כותב את הערבית העיראקית באותיות אנגליות, שזה סיפור אחר בפני עצמי. אוקיי, אז אני חוזר עכשיו לעניין של כללים. עכשיו זה לא תורה מסיני, כאילו בן אדם יכול לכתוב את המילה הערבית בעברית בכל מיני צורות. יש כל מיני כאלה, שמים פסיק פה, שמים שני קווים, כל מיני דברים כאלה בשביל לבטא את מה שהוא רוצה לכתוב. אבל אני יוצא חיל המודיעין, ובחיל המודיעין יש להם איזושהי שיטה שאיך כותבים ערבית באותיות עבריות, אתם יודעים, חיל המודיעין. מודיעין יש להם הרבה עסק עם ערבית, ואני אימצתי את השיטה הזאת ואספתי את כל הכללים האלה בדף אחד ששלחתי לכם. עכשיו אני מבקש רק שתקחו את זה ליד, אני הולך עכשיו להראות לכם, לדבר על הדף הזה, אוקיי? אוקיי, אתם רואים את הדף הזה מול במסך וכמובן גם מול העיניים. אז ככה, אני מה שהתחלתי, כשכותבים וקוראים ערבית מדוברת באמצעות אותיות עבריות, צריכים לקבוע כללים של הוספת סימון של חלק, על חלק מהאותיות כדי להגיע להגייה פונטית נכונה. אז קודם כל, המטרה של תעתיק היא להגיע כאילו רצון להציג את המילה בצורה פונטית, כלומר איך שהיא נשמעת. מישהו מכם, לא יודע, לא זוכר מה שמו, שאני כתבתי לולד, אז כתבתי למד וב למד, אומר לי למה צריך להיות לולד, כאילו עם א', ואז אני עניתי לו שזה לא, אין פה טעות. למה? כי אם אני שומע, רוצה להגיד לולד, אני שומע למד וב למד, ככה אני אכתוב את זה. כלומר, המטרה שלי שאני אכתוב משהו, ואתה, ויקטור, תבוא תקרא את זה, וזה ישמע עיראקי, נכון. או שאתה תכתוב משהו, ומישהו אחר יבוא ויבין בדיוק איך זה צריך להישמע. אני לא אומר לכם שזה פול פרוף, יש המון המון תקלות עם העניין הזה, כי השפה העברית לא נבנתה כדי לכתוב בערבית, היא נבנתה כדי שנכתוב בעברית, אבל אנחנו פשוט
שואלים אותה לצרכים שלנו, ומנסים לעשות את כל התיקונים שאפשר לעשות כדי להגיע בסופו של דבר למעין הסכמה, איך לכתוב את הערבית ואיך לקרוא את הערבית כשמדובר באותיות עבריות. אז אני אומר, דבר ראשון, יש קבוצה שאין לגבי העין שום בעיה. אותה מילה, סליחה, אותה אות בעברית, יש לה אות מקבילה בערבית, ואין שום בעיה, ואלה הן, א', ג', ד' וכולי, אתם רואים. עכשיו, מה אני עושה? אגב, רק שתדעו, יש למשל את השין סין, אוקיי? את השין סין שאתם רואים פה ב... אוקיי? פה אני משתמש בשין סין רק בשביל שין. אם אני רוצה לכתוב משהו עם סין, עם סמך כאילו, ולא משנה, שוב, מעניין אותי רק פונטיקה, אז הסין זה זה, רק זה, אוקיי? וזה מיועד רק לשין. אגב, יש לנו גם את העניין של קא, קא שהיא לפעמים חא, לפעמים קא. אז מבחינתי קא היא תמיד קא. אם אני רוצה להגיד חא, אני תכף אראה לכם איך אנחנו... רגע, אבל האות סעד בערבית למשל, זה יהיה עם סמך? לא, האות סעד בערבית היא האות פא. צא, כמו יש לנו צדי בעברית, okay. יש לנו צד בערבית, ואנחנו נשתמש בצדי במקום צד בערבית, אוקיי? Okay? עכשיו, יש לנו, אני עכשיו פה מדבר על הקבוצה הזאת ששחקנו אותה. אז אם אני כותב בה, הכוונה לי בה, זה לא, זה בית, לא בית, אף פעם לא בית. אגב, וי בכלל אין בערבית. וי, תשכחו מזה, אוקיי? Okay? לא, הוואו הוא וואו, והבית היא בית, אוקיי? הפית הוא פא, פא, לא תא, פא, טיירה, אוקיי? זה לא טיירה, טיירה, אוקיי? האות סא היא סד, סייף, הדיני סייף, חר, סייף, לא, לא, אני, זה לא צייף, לא, סייף, תנסו לחשוב באמת שאתם צריכים לקרוא כאילו, אולי חלקכם שהולך לבית הכנסת, אז לפעמים קוראים את התפילה בשיטה של העברית הקדומה, ככה אתם צריכים להתייחס לאותיות האלה בתעתיק עברי, כמו שהן נשמעות, כמו שנשמעו בעבר. עכשיו, הקא היא חא, קבלי, קדמי, דקלת, דעה, אתם שומעים חא, אתם לא שומעים קא, אוקיי? אתם תאמצו את זה, את הרש זה רש, לא רש, רע, לא רע, אלא רע. ואתם כל עוד שאתם תהיו נאמנים לצליל המקורי של האותיות האלה, שאני מקווה שאתם יודעים שזה קיים, אז באמת אנחנו יכולים להתקדם. עכשיו, יש לנו, אגב, עצור, עצור מבחינת העברית יפה, זה עוד שנהגת ששומעים אותה. אוקיי, יש עצורים שלא קיימים בשפה העברית, למשל, ג'ה, אין לנו ג'ה בעברית, אבל ישנה בערבית, אז מה אני עושה? אז החלטנו שבשביל ג'ה זה ג' עם גרש, אוקיי? אני רוצה להגיד ג'מיל, אז אני כותב ג' עם גרש, אוקיי? במקום ג'ה. זה, תראו, זה משהו כאילו מעין הסכמה בינינו, נגיד בין כל אלה שרוצים לקרוא, ערבית באותיות עבריות, זאת ההסכמה שמבחינתי המדרגה הגבוהה ביותר בארץ, מבחינתי זה חיל המודיעין. ואם חיל המודיעין אימץ את השיטה הזאת, אז אני אימצתי אותה ואני מקווה שאתם תקבלו את זה. אגב, אני מניח שחלקכם לפחות מנוי, הוא חלק מהקבוצת הפייסבוק, משמרים את השפה העיראקית, ושם מפרסמים הרבה פעמים כל מיני דברים בתעתיק עברי, שאני בהתחלה פשוט איבדתי את התקווה, הייתי בא וכותב למי שכתב, ואני אומר, תשמע, בוא תעשה את זה בצורה הזאת, ככה יהיה יותר מובן, אבל כל כך הרבה כותבים, אני לא עסקתי, פשוט הרמתי ידיים. אז אוקיי, אז ג'ה זה אמרנו שזה מוסיפים גרש לגימל. אוקיי, יש לנו זה גם אין לנו בעברית, אבל קיימת בערבית.
אז מה אנחנו עושים? זה דלת עם גרש, זה דה. עכשיו, הגענו לחה, אוקיי? חה זה חטא עם גרש, אוקיי? זה לא כף, הכף מיועדת אך ורק לכף, אוקיי? עכשיו אני, למה אני צריך להסביר לכם כל זה? כי אני הולך לחלק לכם הרבה חומר במשך החוג הזה. והחומר הזה כתוב בתעתיק העברי. אנחנו עוד מקווה שיש לנו זמן, אנחנו נתחיל לקרוא את השיחון הזה ששלחתי אליכם, ואתם תראו שאם אתם נדבקים לכללים האלה, שאני ביקשתי מציע שאתם תדפיסו את זה, שיהיה לכם נייר לידכם כל פעם שיש לנו חוג, אז אתם מסתכלים על הנייר הזה עד שתתרגלו אליו, ואז אתם תבינו למה אני כותב ככה ולא ככה וככה. אוקיי. עכשיו זה חה, למשל, אחוי, אני רוצה להגיד אחוי, אח שלי. אז אני כותב את החה, חטא עם גרש, לא עם כף, אוקיי? כף זה רק כף. עכשיו פה יש לנו את האות הזאת שאמרתי לכם, זה לא רק עובד, זה ווא. ווא, אגב, לא רק אולי לכם יהיה קשה להגות את הווא, גם ערבים, נגיד הפלסטינים, לא אומרים ווא, אומרים בא, משהו ככה קרוב יותר לדל, בא. המצרים הרבה פעמים אומרים זא, גם משהו כמו זד, קשה להם להגיד ווא, ווא זה, אבל העיראקים, יהודים, באמת, אגב, הם הרבה יותר קרובים לערבית הספרותית, מאשר הערבית המדוברת האחרת, הרבה יותר, והם אומרים ווהו, ווהו, למשל, אום כתום, יש לה את השיר הזה, יא ואלמני, לא יודע כמה מכם מכירים, היא אומרת, יא זאלמני, זא, משהו, ופה אומרים דא, אבל ההגייה הנכונה היא ווא, ווא. אוקיי. עכשיו יש לנו את הרע, רע שכמו שהצברים אצלנו הוגים את הרש, אומרים רע, אבל יש לנו בערבית יש לנו רע, ויש לנו גם רע. הסמל של הרע זה עין עם גרש, יש לזה סיבה בגלל, יש הרבה אומרים למה שלא יהיה רש עם גרש. בסדר, יש, שוב לא משנה מה אנחנו מסכימים, אבל יש לזה סיבה בגלל הקרבה מבחינת הערבית הספרותית, העין והרעין הם אותיות זהות, דומה. אוקיי, אז לא משנה, אנחנו כל עוד שאנחנו מסכימים, אני יכול לכתוב את זה בתור X, לא משנה. כל עוד אנחנו פשוט צריכים להסכים שככה אנחנו מסמלים אותה עוד. עכשיו, האות האחרונה פה זה תא. גם אין לנו תא בעברית, יש לנו תא בערבית. והסמל שלה זה טאפ עם גרש, אוקיי? עכשיו יש לנו עיצורים, אמרנו עיצורים זה אותיות שנהיגות, שהן לא קיימות, לא בערבית ולא בעברית, כמו וי, למשל ויביאן, איך תכתוב ויביאן? אנחנו גם בעברית כותבים את זה פעמיים וו לפעמים, או וו עם גרש, בתעתיק, בכללים האלה אנחנו שמים וו עם גרש, אוקיי? ז'ה, ז'ה, כמו ז'בוטינסקי, זה לא ז'בוטינסקי, זה ז'בוטינסקי, ז'ה. ז'ה זה זין עם גרש, עם גרש, אין לנו הרבה ז'ה בעיראקית, בדרך כלל זה שמות של נשים שהיו באליאנס או משהו כזה, ז'קלין. ז'קלין, בדיוק. אוקיי, עכשיו צ'ה, צ'ה יש לנו גם כן, אנחנו כבר מכירים את זה מהעברית, שאני רוצה לכתוב צ'רצ'יל, זה צעדי עם גרש, נכון? עכשיו יש לנו עוד כמה הערות. קודם כל, אתם יודעים שהאות פ לא קיימת בערבית. אומרים בנק הפועלים, לא אומרים בנק הפועלים. בעיראק, אגב, גם המוסלמים הוגים את הפ, הוגים, אומרים פאצ'ה, אוקיי, פא. אבל פה בארץ לא הוגים את זה, אבל בכל אופן, אם אני רוצה להגות את הפי, אוקיי? אז אני, היות והפי היא די נדירה בעיראקית, אז את הפי הזאת אני משאיר אותה בשביל ה-F, בשביל ה-FA, אוקיי? עכשיו, אם אני רוצה להגות פי, אז אני שם פי עם גרש, אוקיי?
זאת הדרך. עכשיו, עוד משהו קטן כזה, אמרנו, כשאתה רואה טקסט כתוב בתעתיק עברי, אז כדי שתבין שלא מדובר בעברית, כי אתה לא תבין על מה מדובר, אז אני לא משתמש באותיות הסופיות, אוקיי? תמיד זה אותיות רגילות, גם בסוף המילה. עכשיו, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, ואין ברירה עד הודעה חדשה, אנחנו חייבים לשים ניקוד. כי אם אתה רואה מילה שאתה לא מזהה אותה, אתה לא מותיר אותה, איך תקרא צ'לאחה, אתה צריך ניקוד. וניקוד צריך להיות מספיק ברור כדי שיאפשר לך להיגות אותה בצורה נכונה. אז תמיד שאני אכתוב לכם משהו בתעתיק עברי, אני אסיף שם ניקוד. אוקיי, אם אתה רוצה לכתוב לי משהו, אז חייב להיות ניקוד ברור, אוקיי? עכשיו, דגש, לפעמים יש לנו אותיות עם דגש, אז שוב, בהסכמה, דגש זה נקודה בתוך האות, אוקיי? למשל, ג'לה או משהו, לא משנה, אז אני בתוך הלם אני שם נקודה. הדרך היא באמת לשים נקודה, ומילים ארוכות אפשר לפצל. יש לך מילה ארוכה ואתה לא מזהה את המילה, ואתה יש לך שם 8-9 אותיות, אז אין בעיה, אתה תעשה כאילו הפסקות באמצע ותשים מקף בין חלק של המילה לחלק אחר. אוקיי, זאת כל ה... יש גם למשל יש הבדל בין א לבין א, אוקיי? אז אנחנו נראה את זה בהמשך מסיכון. אני מסמל א עם צירי, א זה צירי ויוד. אני מניח שהרבה מכם אולי לא זוכר את כל הסימנים האלה, אבל אנחנו נראה את זה תוך כדי קריאה. עוד דבר אחד, האות האחרונה במילה היא בדרך כלל בשוונה. אז אנחנו, איפה שהמילה מסתיימת בשווה, אז לא צריך לרשום שם את השווה, כי זה ברירת המחדל. כלומר, כל מילה שאתם רואים שאני כותב ומסתיימת בלי תנועה, בלי ניקוד, על האות האחרונה, זה צריך להיות שווה, אוקיי? אז אני לא רושם את השווה בסוף מילה, אוקיי? אם יש שאלה, בבקשה. זה אחד משניים, או שהכל ברור, או שהכל לא ברור. לא, סליחה, אתה יודע, יש לי שאלה. במספר 3, אז יש שם את הדלת עם הגרש, אתה יכול לגלול למטה, ואת הטף עם הגרש. כן. מה ההבדל בין דל לדל? זה נשמע לי אותו דבר. דל עם גרש זה כמו this באנגלית. דל, this. טף עם גרש זה think, זה סא. אוקיי? בין דל לסא. כמו think and this. אתה שומע את ההבדל? לא ממש. אוקיי, אתה דובר אנגלית? כן. אוקיי, אז אתה מכיר את המילה think, לחשוב? כן. think, אוקיי? עכשיו, תחשוב על המילה think, שזה עושה, לעומת this, או there. אתה שומע הבדל? אחת זה the, השנייה זה the, אוקיי? ההבדל הוא בקוליות, אם תשים את היד על הגרון שלך, אתה תרגיש בהבדל, כי אתה אומר, this... אני קודם כל, אני רוצה שנסכים שיש הבדל. עכשיו, איך הוגים את זה? אני בטוח שאתם, מי שדובר קצת אנגלית, אז הוגה את this, there, think, those, הוא לא חושב על זה בכלל. אבל אחד זה, שניהם זה TH באנגלית, אבל חלק אנחנו הוגים אותה בתור. וחלק אנחנו הוגים אותה בתור זה, אוקיי? אז הבנתי, אז בסוף של הזה יש יותר אס, כאילו זה. לא, את ה...
אני אומר, הסימון הזה של דלת עם גרש, זה מבטא את ההגיה זה. את הסימון של תף עם גרש, זה מבטא את ההגיה זה. אחד זה זה, השני זה זה, אוקיי? תודה. יש עוד שאלה? כן. מישהו רוצה? אני דווקא עם הרש לא מסתדר, אולי הפעם יצאה לי רש. איך הוגים את הרש הרגילה, דווקא לא העין עם גרש? כן. זה, נדמה לי בעברית קוראים לזה רש פטישי. תחשבי אפילו אותה להגיד רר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 ר
עוזר דיבור קליני. זה אותיות שאתם לא רגילים אליהם. מה אני אגיד לך? זה קשה ללמד רע. אני אגיד לך, תפתחי את הפה ותדביקי את הלשון לגב רע. אוקיי, לימד רע. את פותחת יותר את השפתיים רע. רע, רע, רע. אוקיי. חכי, אה. דווקא עם האלה, הדה, ואפילו הווה, אני חושבת שאני מסתדרת, אבל הרייש... נגיע לזה. אגב, אם מישהו מאוד מאוד מעניין אותו, באמת להיגות נכון, אני מוכן לתת לו שיעור פרטי. בסדר, צריך ממש לצלם את הפה בזמן ש... כאילו, להסתכל טוב טוב, אני לא יודע מה בדיוק אני עושה, איפה אני שם את הלשון, איך אני פותח את הפה, אני לא עוקב אחרי זה. אבל באמת, אם מישהו מאוד מעניין אותו, שיצור איתי קשר. וואי, אני גם הרשע הזאת לא מצליח, שנתיים כבר. טוב, צריך להעביר אותך סדרה של רשע. טוב, רבותיי, זה היה משהו, אפרופו, מה שרציתי להגיד לכם, אני לא נוהג להקליט את השיעורים ולחלק אותם. זה משהו שאני לא עושה, אבל השיעור הזה, עם כל ההסברים האלה, אני מקליט ואני מעביר לכם. אז ככה שאתם, גם מי שאין לו את הדף הזה מול העיניים כרגע, אז הוא יכול לשמוע את ההסבר שלי ולראות את זה מול הדף, ואז באמת קצת יותר זה ייכנס לו לתודעה. אני אמשיך כמובן לתת לכם חומר דרך הוואטסאפ, גם סרטונים אתם תראו, גם כל מיני דברים שאני אוספים וכך הלאה, אוסר מילים, ותנסו באמת להגיע לשיעורים בזמן, ואז יהיה טוב לכולם. עכשיו אני ברשותכם רוצה לעבור מהתיאוריה הזאת של תעתיק עברי לשיעור מעשי, אוקיי? אני הכנתי בשבילכם במיוחד עוד חומר. אתם לא רואים את זה בינתיים, נכון? לא. יקב. עכשיו אתם רואים, נכון? כן, רואים. כן, רואים. אוקיי, עכשיו אני הכנתי את זה, את השיחה הזאת. למה? כי יש פה המון המון דברים שאני חושב שמאוד חשוב לכל מי שרוצה ללמוד עיראקית, שידע אותם טוב, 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 אוקיי? עכשיו אני אקרא לכם... משהו שמפריע לי מיד, אני לא מבין את ההבדל בין העין עם גרש לבין רש, כי סבח לחר, חר כותבים עם רש, לא עם ריין. לא בעיראקית. בעיראקית, אבל בערבית. רגע, אנחנו קודם כל, שוב, אני חוזר, אנחנו לומדים עיראקית, לא לומדים ערבית. העיראקית, אנחנו הוגים אותה בצורה מסוימת, ואני כותב את זה בצורה פונטית. מה זאת אומרת פונטית? אני רוצה שאתה תקרא סבח אל חיר, לא תגיד לי סבח אל חיר, אלא סבח אל חיר,
אוקיי? כי ככה מדברים העיראקים, אוקיי? הבנתי, זה קצת מבלבל, כי בערבית זה העין עם הגרד. עזוב, אנחנו לא מדברים, אנחנו לא מדברים על ערבית, אנחנו לא מדברים על דקדוק ערבי ולא דקדוק עברי. אנחנו כאילו מעתיקים את אופן הדיבור שלנו, ומכניסים את זה לתוך אותיות שאנחנו מסכימים איך צריכים להגיד אותם. בסדר. אוקיי, אני, אולי זה משפט ארוך, אבל... זה קצת מבלבל פשוט, אבל בסדר, תודה. אוקיי, אז פה מדובר על סלח. סלח, אגב, זה שם די נפוץ אצל עיראקים. יש לזה משמעות. סלח זה כאילו אדם שהוא בסדר, הוא טוב באופן כללי, שהוא בעל יכולת, אוקיי, סלח. כמו מצליח? מצליח. בדיוק, מצליח זה מצליח כמו בעברית, אבל סלח זה אחד שהוא מצליח, אוקיי? אוקיי. אוקיי, אפרופו, הרבה מהשמות של יהדות עיראק, חוץ ממשה, אליהו, מנשה, שלמה, יש הרבה מאוד שמות כמו סבח ופואד וסלח וסביחה. כן, אז אלה שמות שלמשל אני נולדתי לא בשם עודד, אני נולדתי בשם עדל. למה? אני אגב אני אספר באמת משהו בקיצור לגביי. נולדתי בשם עדל בבגדד, בעיראק, וכשעלו כל היהודים לארץ בשנת 51, כמעט כולם, חלק קטן, בערך 3,000 יהודים נשארו מאחור, ביניהם הייתה המשפחה שלי. ואני גדלתי בעיראק, ועד גיל 23 הייתי בעיראק, ובשנת 70 הצלחתי לברוח ממנה, היה מצב מאוד מאוד קשה, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לזה, אז אני, העיראקית היא שפת האם שלי. זה, נגיד, אני פוגש את האח שלי, אני ישר מדבר איתו עיראקית, בלי שום קשר. אוקיי, עכשיו, אז מה רצית להגיד? שאבא שלי קרא לי עדל, למה? כי זה שם לא ברור שהוא יהודי, ואז כאילו הוא רצה להסבות את הזהות שלי, כי אתם יודעים, יהודים בעיראק הם לא, אף פעם לא היו אזרחים מדרגה ראשונה, תמיד היו צריכים לדאוג וצריכים להיזהר, והשם הזה הוא ככה, לא רק שלי קראו עדל וזה עזר לי להסוות את היהדות שלי, אלא לאבא שלי קראו לו אבו עדל. אתם יודעים אולי שבעיראק ועוד כמה ארצות ערב שקוראים לגבר בשם הבן הבכור שלו, אז הוא קראו לו, אללה ירחמו, קראו לו אליהו או ליהו. אז שם שלו הוא צועק שהוא יהודי, אבל הלך כאילו בעבודה שלו, עם הקשרים שלו בעבודה, אז כולם מכירים אותו בתור אבו עדל. אז זה גם עזר לו וגם במידה מסוימת הגן עליו. אוקיי, אז יהיה ככה בתור הקדמה. אז סלח אומר, סבח אל-חיר ומגד חלי. אוקיי? סבח אל-חיר, זאת הברכה מקובלת בבוקר, פה בארץ נגיד סבח אל-חיר אומרים, שזה ערבית, וגם אצלנו אנחנו דיברנו ערבית, אבל פה אומרים סבח אל-חיר, אנחנו אומרים סבח אל-חיר, שזה קצת שונה, שמתם לי. מגד חלי, מגד חלי זה אשתו של הדוד שלי. עכשיו אתם אולי יודעים, דוד בערבית, גם בעיראקית, יש שני סוגים. יש דוד מצד האבא, שזה עמי, דוד שלי, ויש דוד מצד האמא, אח של אמא, שזה חלי. אוקיי? עכשיו, באשתו של הדוד שלי, אני לא אומר לה חלתי, כי חלתי זה תחות של אמא שלי. אני קורא לה מגד חלי, אהלן מגד חלי, ככה זה השם שלה. אני אגב לא מנומס להשתמש בשם. למשל, אם קוראים לה שרה, אני בחיים שלי לא אקרא לה אשתו של הדוד שלי שרה. אוקיי, אני אקרא לה מגד חלי, אוקיי, וככה זה דרך המנומסת לפנות לאדם בדרך כלל, נגיד, יותר מבוגר ממך, לפי הכינוי, כאילו, לפי המיקום שלו במשפחה. אסבח אל-חיר, מגד חלי, אשלונק, אשלונק, זאת הדרך להגיד מה שלומך,
אגב, אנחנו נראה תקף שיש, אם מדובר בזכר, אז לא אומרים לו אשלונת, אומרים אשלונה, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שאתם ידעתם את זה, אולי לא, אבל משהו מאוד יוצא דופן, אפרופו, אני רווחתי פה בין השורות, כדי שתוכלו לרשום, אם תרצו, תרגום לעברית שיהיה לכם. מי שבאמת יתפיס את זה, אז זה יכול מאוד לעזור, אוקיי? אז תרשמו את ההסבר. עכשיו, אשלונת או אשלונת, אולי אתם לא יודעים, אבל המשמעות היא איך הצבע שלך. נכון. אפשר, נכון? איך הצבע שלך. לון זה צבע. עכשיו, זה קיים רק בעיראק, רק בעיראק אומרים אשלונת. במקום אחר, כיף השחה, כיף אלחל, שו ג'דיד, וכל מיני דברים כאלה, יש אכבר, הכל. פה רק בעיראק אומרים אשלונה, איך הצבע שלך. עכשיו זה לא במקרה, אבל אני אספר לכם שלפני כמה מאות שנים, משהו כמו 200 שנה, הייתה בעיראק מגפת צהבת, ומתו אלפי אנשים, אולי אני לא יודע, עשרות אלפי אנשים. ולכן הברכה או מה שלומך, זה כאילו אני שואל אותו איך הצבע שלך, למעשה אני שואל אותו האם אתה בריא, האם אתה בשלב כלשהו של המחלה, כי בסופו של דבר אתם אולי יודעים שמחלת הצהבת, הפנים נראים כאילו צהבהבים כאלה. אז, וזה השתרש. אז אשלונת, אשלונת במקרה הזה, זה מה שלומך, שתדעו מאיפה זה בא. עכשיו, העיראקים לא מרפים כאילו, אוקיי, אשלונת, זה הבנו מה שלומך, הוא אשלון כיפק, כיפק זה גם כן כאילו, זה לא בדיוק כיף, זה גם מצב רוח, אבל למעשה אני שואל אותה עוד פעם, מה שלומך ומה שלומך, אותו דבר, לפעמים אפילו אומרים אשלונת ובעד אשלונת, כאילו חסר נושאים שאני אשאל אותם, אז אני אומר, אוקיי, מה שלומך, או עוד פעם מה שלומך, או עוד פעם מה שלומך, סתם ככה מטעמי... איך המרגש, כמו איך כן. המרגש. אוקיי, נגיד, אבל אני יכול נגיד, לפגוש מישהו במקום להגיד לו אשלונת, אני ישר אשלון כיפר, יש לזה אותה משמעות. כיף בדרך כלל זה לא רק... מי נרדפות? כן, כיף זה לא הכיף כמו שאנחנו, כאילו שמחה, שאנחנו מכירים, כיף בדרך כלל הכוונה לבריאות. בעיראקית אומרים בריאות. אשלון כיפר, תכף אנחנו נראה בהמשך, עכשיו אמרתך לו אסמה לטיפה, לטיפה אגב יש לזה גם משמעות, זה נחמדה, אוקיי? זה שם מאוד מאוד נפוץ, לטיף ולטיפה, זה הרבה יהודים היה להם את השם הזה, למרות שזה שם ערבי למעשה, שם ערבי שהשתמשו בו גם נוצרים, גם... עכשיו, הלא הלא ביק, אוקיי, הלא זה מעין הטייה של הלו או הלו באנגלית. עכשיו אתם יודעים אולי שאנגלים היה מנדט בריטי על עיראק מיד עם סוף מלחמת העולם הראשונה מ-1920-21, עיראק נשלטה על ידי הבריטי. ויש כל מיני דברים שנקלטו מהשפה האנגלית. ביניהם הלא, הלא, הלא זה... הלו למעשה, אוקיי? עכשיו, למשל, אתם יודעים קומקום בעיראקית, זה קטלי, זה קטל מאנגלית. קוס זה גלאס, גלאס. יש המון המון דברים ככה שנקלטו מאנגלית, כמובן לא תמיד בהגייה האנגלית המקורית. אז הלא, הלא ביק זה כאילו שלום, עכשיו זה הלא, זה משהו... אני נגיד, אני פוגש אתכם, הלא ביקם, הלא ביקם, אוקיי? כאילו ברוכים הבאים או משהו כזה. אוקיי, עכשיו התשובה של סבח אל-חיר זה סבח אל-נור, אוקיי? סבח אל-נור זה בוקר של אור. סבח אל-חיר בוקר של טוב, והתשובה היא סבח אל-נור, הבוקר של אור, אוקיי? גם הערבים בארץ אומרים סבח אל-חיר, התשובה סבח אל-נור. זאת אומרת, זו ברכה שמקובלת לא רק בארץ, לא רק אצל יהדות עיראק, אלא בכלל אצל כל ארצות ערב.
אוקיי, עכשיו היא אומרת, יש לו נק בני, אוקיי? היא, מה שלומך בני, עכשיו כמובן אני לא בן שלה, אבל זה משהו שאני רואה מישהו שאני מחבב אותו, נגיד בערך בגיל של הבן שלי, אז אני גם אבני, אני אומר לו אבני, מתוך כאילו, אתה יקר לי כאילו אתה הבן שלי, זה משהו כזה. לקוחשה, עכשיו זה, זאת, זה ביטוי שהוא מאוד בשימוש. סליחה? שמתגעגעים אומרים וואחש. בדיוק, לקוחשה, לקוחשה, כאילו התגעגעתי אליך. אם אתם רושמים תרגום, אני אומר למישהי, לקי וחשה, זה אומר שאני התגעגעתי אליך. אוקיי? לידיעתכם. אוקיי. עכשיו, שר זמן, זמן זה זמן כמו בעברית, שר זמן, כאילו עבר זמן, מה אין טוב, שר זמן, מה אין טוב. כלומר, לא ראיתי. הרבה זמן לא ראיתיך, אוקיי? אפרופו, יש משהו בערבית שהוא לא קיים בעברית, למעשה קיים אבל לא בשימוש, כמו נגיד אני בעברית אם אני אגיד יצחקתני, זה מותר להגיד את זה מבחינת עברית, מה זה יצחקתני? אתה הצחקת אותי, כלומר יש פועל ויש מחובר אליו שני גופים, אני, אתה, כלומר אתה הצחקת אותי, במילה אחת, בעברית אנחנו לא משתמשים בזה בקושי, בערבית המון, כל הזמן, עין תוק, כשאני אומר עין תוק, אני מבין שאני ראיתי אותך, באותה מילה, עין תוק, אני כבר, אני רק רואה עין תוק, אני מבין מי מדבר, מדובר על, על גוף ראשון, עין תוק, שאני לא, שעין תוק ראיתי אותך, גוף שני, כלומר, יחד עם הפועל עין, אנחנו הכנסנו גם מי הפועל, ולמי זה נפעל, אוקיי? אוקיי. חכי לי, חכי לי, שוב אותו, אותו סיפור. אתה תספר לי, חכי לי, חכי לי, אגב זה סיפור, חכי לי. עכשיו, שקו, שמקו, עכשיו אתם אולי יודעים, יש איזה חנות של אוכל מוכן. אקומקו. אקומקו. יש אין, אקו שקו, שמקו, כאילו, מה יש, מה אין. אפרופו, מבחינתי, זה תרגום מדויק של וואטסאפ. וואטסאפ, כאילו, אקו, אני מתרגם וואטסאפ בשקו ושמקו, כאילו, מה, מה חדש, אוקיי? כאילו, מה יש, מה אין, אוקיי? אשלון אמרתק, אמרתק זו אשתך, אוקיי? עכשיו, יש, אנחנו נלמד בהמשך איך אנחנו עושים קניין. אמרתי, אמרתק, אמרתק, אמרתו, אמרתה, אמרתנה, אנחנו נלמד את זה בהמשך, איך לשייך משהו למישהו, לאיזשהו גוף, אוקיי? ואשלון מולדק, אשלון מלולד. עכשיו, שימו לב, שוב אני לא זוכר מי העיר לי, אני רוצה שככה ישמע, אשלון מלולד. עכשיו, אם לולד, אני כותב אותם בצורה הזאת, וזה נותן לי את ה, את ה, את ההגיה הזאת, אני עוזב, לא אכפת לי איך היה צריך לכתוב את זה לפי דקדוק העברי או דקדוק הערבי, זה לא מעניין אותי, אני רוצה שתקראו את זה ויוצא לכם לולד, אוקיי? זה, זאת המטרה שלי. אללה יעקבכם, אוקיי? אללה, אנחנו משתמשים בלי סוף בשם אללה. אללה יעתקם, חמדללה ושקר, אנחנו נראה את זה הרבה מאוד, וזאת, עכשיו שימו לב פה, על הלם, אתם רואים יש נקודה באמצע, זה אומר שיש דגש, דגש, אז אני כאילו, אללה, אללה, אוקיי? ככה אני צריך להגות את זה, ואנחנו נראה את זה, נראה את זה גם בהמשך, שיש נקודה בתוך האות, זה אומר שאני, אני מדגיש את האות. יעתקם, אולי, אני לא יודע, שמעתם זו מילה קצת ישנה, אבל יעתקם, זה נחמד איך שאומרים את המילה הזאת, עתיק, אתם אולי מכירים, עתיק זה ישן, אוקיי? שאני אומר יעתקת, כאילו שתהיה ישן, כלומר, במילים אחרות, שאלוהים ייתן לך חיים ארוכים. חיים ארוכים. ארוכים, כאילו יעתק, כאילו שיגרום לך להיות
כן, גדול, כן? יעתוכן. אוקיי, עכשיו, חמדלה ושקר, זה גם כן חיבור שאנחנו משתמשים בו בלי סוף. חמדלה ושקר, כאילו, ישתבח שמו, אוקיי? חמדלה, אנחנו מודים לאלוהים, נחמדו, כאילו, אנחנו מברכים את אלוהים, ונשקרו, נשקרו, אנחנו גם מודים לו. עכשיו, מתי אנחנו אומרים, אם יש לנו משהו טוב, מרחמדלה ושקר, כאילו, אלוהים נתן לנו את זה, בירך אותנו בזה, אז אנחנו מברכים את אלוהים חזרה ומודים לו. אוקיי? זה נחמד ומשתמשים בזה. אני תמיד, למשל, ההורים שלי, אמא שלי לימדה אותי, שאני מסיים ארוחה, לפני שאני עוזב את השולחן, אומר חמדלה ושקר. כן? כי כאילו היה לי אוכל טעים, ובאמת, אז כאילו אני מודה לאלוהים. אוקיי? אנא כלש מליחה. עכשיו המילה הזאת, כלש, גם כן הרבה בשימוש, זה מאוד, אוקיי? אני אקיד לי שמליחה, מליחה אגב, אתם שמעים, שמעתם אולי את המילה הזאת, מליח, טוב. מליחה, נכון? זה טוב. עכשיו, רק תדעו, מליחה, מליח, זה מזכיר לכם עוד איזשהו שם, איזשהו משהו אחר? מלח. מלח, בסדר, יפה מלח. מאוד. אז מליח, זה כאילו מטובל. אוקיי? ממילת מלח. מלח זה כמובן מלח. אבל מליח זה כאילו בסדר, אוקיי? כאילו, אם הייתי בלי מלח, אז לא הייתי טעים. רגע, אוקיי, סלח. אז הוא נעלם. סליחה? למילה קלש, יש לה עוד משמעות, לא? לא. הרבה. זה מאוד. קלש זה מאוד. תן לי עוד משמעות. אני זוכר, ההורים שלי זכרונם לברכה, אם היו אומרים משהו וכאילו רוצה להגיד מה, לא יכול להיות או משהו כזה, אמר קלש. לא. עכשיו כנראה מה שהם נתנו רק מילה אחת מתוך משפט, כאילו הגזמת. מאוד מאוד הגזמת. אבל, שטויות, אבל בכמות גדולה. קלש זה מאוד, אוקיי? קלש מליח, קלש ממליח, קלש חל, קלש זה מאוד. קלש חילו. קלש חלו, יפה מאוד, הוא מאוד יפה. אבל שמישהו אמר משהו ורוצה להגיד לו, מה פתאום לא יכול להיות קלש? לא, לא. שוב, זה צורה, תשמע, יש כל מיני מילים שאין קשר בפועל בין המשמעות המילולית שלהם לאופן שבו אתה משתמש, אוקיי? כמו שבעברית אומרים, אין, כאילו אין יותר טוב ממנו, זה משהו מצוין. אין, כל פעם יש כאילו בסלנג משתמשים בכל מיני דברים, אבל לכשעצמה המילה הזאת קלש, מאוד. שאלה לגבי זה, אפשר גם להגיד מליחה קטיר או כאילו הרבה, או שזה לא אפשר להגיד? אפשר, אבל בדרך כלל לא אומרים מליחה קטיר, אומרים כי קלש זה עוד יותר מקטיר. אני לא מכיר את הקלש, אף פעם לא שמעתי את זה. כן, לא, בדרך כלל קלש מליחה, קלש טייב, לאקי קלש טייב. זה מילה שאומרים אותה הרבה. לאקל פייה בקציר זה פחות חזק. אצלנו. חסר לך שתגיד את זה לאשתך. תגיד, קלש טייב. אוקיי, עכשיו תשמע, אולדי זה ילדים שלי, אבל פה יש משהו, יבוסון אידק. עכשיו... מנשקו לך את היד. מנשקים לך את היד. עכשיו, אני באמת, הייתה לי דודה בוגרת, אללה יחמה, נפטרה לפני כמה שנים, הייתי הולך לבקר אצלה, הייתה שואלת אותי איש הון מולד, תמיד התשובה שלי הייתה יבוסון אימא. כלומר, כאילו אם הם טובים בבריאות שלהם בסדר, לא בסדר, זה לא כל כך חשוב. העיקר שהם מברכים אותה, הם מנשקים לך את היד, זה הם מראים לך את הכבוד. זה ככה צריך לדבר עם אדם מבוגר, אתה רוצה להראות לו ככה בהגזמה כמה אתה מכבד אותו, אז הוא מדבר, שואל אותך על הילדים שלך, שילדים שלך הם כאילו תף פה שלך, תחת פיקודך, אתה אומר לו, יבוסון אידה. זה כאילו, אין משהו כבוד יותר גדול מן יבוסון אידה. לא בוסון וויצ'ק, לא בוסון רסק, כי זה כבר, אתה מחייב איזושהי קרבה, אבל יבוסון אידה, זה למשל, אתה מתחנן למישהו, לפחות כך היה, אתה בא ואומר לו, אני נשק לך את היד. אם אתה רוצה להגזים, נשק לך את הרגל.
אתה כל כך מתחנן, אתה רוצה להראות לו בפעולה הזאת של נשק את היד, את, את, את הכבוד או את, את התחינה שלך אליו, אוקיי? טוב, רבותיי, באמת הזמן אף מהר ואנחנו לא הספקנו הרבה, אנחנו אבל זה מקווה שהייתה לכם איזושהי טעימה, אני אשלח לכם את ההקלטה הזאת, ואתם יכולים לחזור וקצת לתרגל את העניין הזה של התעתיק, כללי התעתיק, כדי שיהיה לכם, ואני בפעם הבאה אנחנו נמשיך לעבוד על השיחון הזה, אני אצפה מכם שתנסו להגות את זה, ואני מבקש שכל אחד מכם, אחד אחרי השני, יקרא לי משפט, ואני רוצה לשמוע את זה בצורה כמה שאפשר קרוב למציאות. אז בינתיים, אללה ויאקם, אשופוצ'קם בלחיר, אשופוצ'קם בלחיר, זה אני אראה את הפנים שלכם, שכולכם בריאים וטובים, ובאמת שמחתי מאוד, זה מאוד ריגש אותי, יש לנו פה אנשים מבוגרים וצעירים, גברים, נשים, ואני, זה מחמם לי את הלב, באמת, באמת, אני מאוד שמח לפגוש אתכם, אני לאט לאט אני אכיר אתכם קצת יותר טוב, כמו שאמרתי, מי שמוכן לשלוח לי כמה משפטים לגבי עצמו לפרטי, שלא צריך כולם כאילו זה, אז אני אשמח להכיר אותו גם באופן אישי. אז להתראות בינתיים. תודה רבה, תודה. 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 תודה, עודד. ביי. תודה רבה. עודד, תודה, היה נהדר. נהיה בקשר. זה ילך וישתפר, ילך וישתפר, אני מבטיח.